מנגינת הלילה, כתבה ריקי זקן. הלילה נושב בין צמרות העצים, טל מנצנץ בין עלים, רוח שרה ושותקת, ואתה שמח לגלות שהרוח יודעת כיווניה לשנות. והיא באה, מתיידדת, נושבת וחולפת לאיזה כיוון אחר שמתחשק לה. לילה לילה, ככה הרוח, ככה זה אצלה. באה לסוח ונושבת לנוח. לילה לילה, מנגינה משנה לה. לילה לילה, ככה הרוח, ככה זה אצלה.